as well as a cappuccino. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אני מרגישה שמאז שכבר אין סגרים והקורונה עוד לא הלכה, אבל לאט לאט היא נעלמת, לא ממש, אבל לא משנה. אז יוצא לי לצלם הרבה ולוגים בחוץ, ויוצא פחות שאני מצלמת בבית, אז אני אשמח לשמוע מכם איזה ולוגים אתם יותר אוהבים שאני מצלמת, כשאני עם ניקיטה בבית או כשאני בחוץ עם חברים. או שאם אתם אוהבים שחצי מהוולוג הוא גם בבית וגם בחוץ, זה מאוד יעזור לי להבין איזה ולוגים לצלם לכם, כי יש פעמים שאני פשוט יושבת בבית ואני אומרת, זה מעניין מישהו? תראו את החתיך הזה! שלום! היי, מה קורה? איפה היית? הייתי בים היום. מערכת קרם הגנה? כן. יופי. יש משהו שאני ממש רוצה שננסה, כמו מה זה נראה לכם? תכתבו בתגובות, בוא נראה אם מישהו מצליח לנחש. אמרתי לך מה זה? זה אבטיח. נכון. עכשיו, כשאני שמעתי שזה אבטיח, אני כזה, מה? אבטיח הוא אמור להיות אדום. לא, מסתבר שיש דבר כזה אבטיח צהוב. מעניין מה יהיה הטעם שלו, אם זה יהיה באותו טעם, או שזה יהיה בטעם אחר לגמרי. איך עושים את זה? אני בחיים לא שמעתי על הדבר הזה. יצא לכם לטעום פעם אבטיח צהוב? מריח כמו אבטיח. יש לזה אבטיח, אבטיח. יש לזה ריח של אבטיח רגיל, אדום. די לחתוך. לחיים. אומייגאד. טעם של אבטיח, אבל לא כזה מתוק. כן, זה ממש בטעם של אבטיח אדום. וזה פחות מתוק, נכון. בוא נדבר על זה. אבטיח ביום חם זה החיים. כמובן, כן. ואנחנו עכשיו הולכים לצאת החוצה, אז הולך להיות לנו חם מאוד. קיץ, קיץ, איזה כיף קיץ, לא באמת. סתם, האמת שאני כן אוהבת קיץ. מה העונה האהובה לכם? העונה האהובה עליי זה אביב, אחרי זה קיץ, ואז סתיו, ואז חורף. מה שלך? קודם כל קיץ, ואז חורף. כי אין עונות אחרות בישראל, רק קיץ וחורף. לא, יש גם סתיו ואביב, פשוט הם קצת כזה... זה שיומיים לא חם ולא קר, זה אומר שיש סתיו ואביב. עכשיו אנחנו הולכים... לעשות משהו שרצינו לעשות הרבה זמן. אתם זוכרים שניקיטה קיבל את הרישיון נהיגה שלו? אז שבוע לפני, עוד לפני שהוא קיבל את הרישיון נהיגה, עכשיו, לפני שהוא עבר את הטסט השני, שלישי, שלישי, עברתי בשלישי. כן, עוד לפני זה הוא קנה אוטו, ואני אמרתי, ניקיטה, אני מאוד מקווה שתעבור את הטסט כן, הזה. כן, גם אני קיוויתי. כי אם לא, אז תצטרך לחכות עוד הרבה זמן עד שיהיה לך עוד טסט, ואז סתם יהיה לנו אוטו יושב בחוץ. אבל אמרתי לו, וואלה, אני מאמינה בך, אתה תעבור. הוא עשה מניפיסטיישן, הוא אמר, אני אעבור את הטסט, אני יודע את זה, אני כבר קונה אוטו. ובום, אתם קולטים שהוא הגשים לעצמו את החלום בזה שהוא כאילו, הוא חזה את העתיד. זה לא כזה חכם לעשות ככה, פשוט יצא. הייתה לי מוטיבציה נוספת לעבור את הטסט, זה בטוח. כן. אמרתי לעצמי, אני חייב לעבור אותו הפעם, כי כבר מספיק והוא עומד שם. בסופו של דבר, הוא כן עבר, וזה מה שחשוב. אני גאה בך, למרות שכבר סיפרנו לכם שהוא עבר, אבל לא סיפרנו לכם שהוא קנה אוטו שבוע לפני. אנחנו מצלמים את זה קצת באיחור. כן, באיחור של איזה... חודשיים, שלושה. יאללה, הגיע הזמן שנראה לכם את האוטו שניקיטה קנה לעצמו. בעיקרון ניקיטה שאל אותי אם אני רוצה לקנות ביחד איתו אוטו, אבל כמו שאתם יודעים, כן יש לי רישיון נהיגה, אבל אני לא אוהבת לנהוג, וכרגע בתקופת חיים הזאת אני מעדיפה להישאר בתחבורה ציבורית. אז ניקיטה אמר, טוב, היא לא רוצה לקנות איתי, אז אני אקנה לבד. כל הכבוד, מניפיסטיישן. סתם. אני לא נהגתי באוטו שלו. וואי, עכשיו לא נהג בכלל. בכלל, כאילו, אני אמרתי לו, תשמע, זה האוטו שלך, אם אתה רוצה שאני אנהג, אני אנהג, אם אתה לא רוצה, אז כאילו, אתה קובע, זה שלך, it's yours. ניקיטה מאוד אוהב לנהוג באוטו, הוא הרבה פעמים כזה, רוצה שאני אסיע אותך, ואני כזה, אוקיי, לא מתנגדת, אתה הצעת. במקום שתסחבי בתחבורה ציבורית, וזה, לא נעים. איזה חבר, אין עליו. זה אודם שנמרח. לא, זה עמיד. עובדת עליי. בבקשה, עמיד. זה עמיד, איפה עמיד בדיוק? יום אחד אני אקנה אוטו לעצמי, או יום אחד אני אקנה ביחד איתך אוטו. אז אנחנו עכשיו הולכים לצאת, לשטוף את האוטו, כי הוא דרוש ניקוי, אז בואו איתנו. להקליק את העניינים.
טלאם. אז אנחנו כבר נראה לכם את האוטו. עכשיו אנחנו בדרך לשטיפה. אתם יודעים, הדבר המגניב הזה ששוטף את האוטו, אני תמיד מתלהבת כשאני נמצאת בתוך זה. בינתיים אתם יכולים לנחש איזה צבע של אוטו ניקיטה קנה. הרבה יותר כיף לך עכשיו שאתה יכול לנהוג מאשר שהיית בתחבורה ציבורית. בוודאי, אבל זה יותר יקר. אני, מה זה ההפך ממך? כל פעם שנהגתי באוטו ולא נהגתי הרבה, הרגשתי עול שבא לי שמישהו אחר ינהג, בגלל זה אני מעדיפה תחבורה ציבורית. אני אוהבת להסתכל דרך החלון, לשים מוזיקה, לא לדאוג כזה, בגלל זה אני מעדיפה לא לנהוג. בעיקרון זה מה שעושים בנהיגה, מסתכלים דרך החלון, לא דואגים, פשוט עושים מה שצריך. שמים מוזיקה. מוזיקה בכיפים. אבל לא יודעת. אגב, אם יש לכם רישיון, מה אתם יותר אוהבים? לנהוג בתחבורה ציבורית או לנהוג באוטו? אני רוצה טסלה. כן, וואו. יום אחד. באיזשהו מקום אני מרגישה כאילו סתם עשיתי רישיון. אני כן יודעת שאני אשתמש בזה מתישהו, אבל כרגע לא יוצא לי להשתמש ברישיון שלי. יום אחד, כשיהיו לי ילדים, אני צריך להסיע אותם. וגם אני מרגישה, וואו, אין לי אחריות על אוטו, אני לא צריכה עכשיו לתדלק, לשטוף אותו, לא יודעת, כל הדברים שצריך לעשות, אתה יודע, לא אני. וואלה, סבבה לי. איזה מגניב אתה עם המשקפי שמש, מי זה? העיניים שלי כואבות כשאני בלי משקפי שמש, בחושך. העיניים שלי בהירות, את גם תדעת. נכון. אתם ידעתם שלאנשים עם עיניים בהירות, אז העיניים הרבה יותר רגישות מהשמש? זה יכול לכאוב ממש, בקטע שאי אפשר לראות משהו, מסנוור. כן, אז כל מי שאומר, יש לי עיניים... אומייגאד! מצלמה כמעט נפלה. כל מי שאומר, עיניים חומות, זה פחות יפה, לא, חברים, עיניים חומות זה מהמם, כל צבע עיניים זה מיוחד. לכל דבר יש יתרון וחיסרון. אחר כך נעשה להם גם סיור אוטו. כן, זה פרח גר. כן! כן! שוב יצא לך. כן! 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 נעשה סיור אוטו. ניקיטה שלנו נוהג בזהירות, מוזיקת ראפ ברקע, איזה מגניב. וואלה, חייבת לציין, ניקיטה נהג חדש והוא נוהג טיל. הרבה יותר טוב ממני, סתם לא, האמת אני לא זוכרת איך אני נוהגת. אני נוהגת סבבה. נכון, אתה ראית איך נהגתי? כן. כן. את נוהגת טוב, פשוט את מפחדת. כן, אני פחדנית, אני ישר כזה לא, אבל אני נוהגת ממש סבבה. אני צריכה להעלות לעצמי את הביטחון בקטע הזה, יאללה, מיכל, תרימי לעצמך. בנהיגה חשוב להבין שאף אחד לא רוצה גם להיכנס לתאונה, אז בכללי נוהגים בנורמלי, אבל לזכור שאף אחד לא יודע לנהוג באמת, ואז פשוט צריך גם לעשות את זה בזהירות. מה זה אף אחד לא יודע לנהוג באמת? אז למה הם עשו רישיון? מיכל, אנשים לא מעוטטים וזה, דברים כאלה. זה כן. אחת הסיבות למה אני פוחדת לנהוג, כי אני מפחדת שיש מישהו שלא נוהג טוב, ואז חס וחלילה לי יקרה משהו, וגם אני חס וחלילה לא רוצה שיקרה משהו למישהו אחר, אז אני כאילו נורא פחדנית, אני אומרת, מאמי, לכי לאוטובוס, העניינים יסתדרו. גם באוטובוסים אפשר חס וחלילה, אבל לא משנה. הרבה פעמים שוברים לגליים באוטובוס. בואו לא נדבר על זה, אנחנו מדברים עכשיו על דברים שליליים. Not in my vlog. בינתיים, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לעשות לייק ולרשום בתגובות. רישיון נהיגה. Red lights, stop signs, אסין. אתה מכיר את השיר? יש מצב, אני לא ידעתי שזה על רכב. של אוליביה רודריגו. הגענו. החלק המגניב, איך אני אוהבת את זה. עכשיו אתה לא צריך לנהוג. אסור לגעת. יו, אוטו נוסע לבד. יהיה מסיבת קצף. זהו, אתה לא יכול לראות כלום עכשיו. היא מלא, מה זה, מלחמה? וואו, איזה קול. זה הכי מגניב. וואי וואי, כמו סופת רעמים. קטנים. ראיתי פעם סרטון שכלב נכנס לאחד כזה. וכאילו, הוא קרצף לו את הטוסיק. הגענו לסוף. תראה איך האוויר מעיף לנו את המים. יו, נכון, איזה קול. זה מייבש לנו את האוטו. זה ייבש ממש טוב. זהו. צריך לחכות ששם יהיה אור ירוק. אופה!
עכשיו אנחנו נתדלק. אז עכשיו נעשה לכם סיור אוטו, אז בעיקרון, אתם יודעים, אוטו רגיל. ככה זה נראה הכל המקדימה. ניקיטה מנקה, שלום לך. ככה נראה מאחורה. ומאחורה יש פשוט את הבגאז'. טוב, אז בואו נראה אם צדקתם לגבי הצבע של האוטו. 3, 2, 1, טן טרן, כן כן, מאוד צפוי, זה בדרך כלל הצבע שיש להרבה מכוניות, זה צבע כסוף, זה דגם סוברו אימפרזה. ניקיטה קנה את זה מהחבר הכי טוב שלו, החבר הכי טוב שלו הוא גם היה השותף שלו בדירה הקודמת. ניקיטה מתדלק. אני חושבת שאף פעם לא תדלקתי בחיים שלי. קבלו חברים, זה צריך להיות כאן כי כרגע הוא נהג חדש. זהו, ניקיטה עכשיו מוסיף שמן למנוע, מוכשר שלנו. רק היום, המוסך של ניקיטה. עכשיו נוכל לצלם מלא מוקבנג בתוך האוטו. טוב, זמן לנקות את המזגן. איזה חרוז יצא לי. רצוי לנקות את המזגן מבפנים כל כמה זמן, כי הוא פשוט צובר אבק. אין, כל הוולוג הזה זה וולוג ניקיון. וואי, ככה זה נראה מבפנים. אומייגאד, זה מלוכלך. עכשיו המזגן עובד הרבה יותר טוב. ניקיטה? ניקיטה. מה אפשר להסתלבט על השם שלי? מיכל מיכל. אם אני רוצה לתרגם את השם שלי באנגלית, אני אומרת, היי, my name is container. כי container זה מיכל. אז כאילו, הבנת? כן, נכון. קיצר, לא משנה. אז ניקיטה הציע, זה נשמע כאילו הצעת, הוא התנדב להסיע אותי ליום הולדת של בר רוזנברג. היא חוגגת היום יום הולדת ביחד עם כמה חברים. תודה ניקיטה. בכיף. יום הולדת לבר, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לבר. שמח, מזל טוב. ולפנים, סתם. רוצים שתקבל כספת לפנים? לא. הנה העוגת יום הולדת שלה. מזל טוב. ממש שירה בציבור. טוב, אז היום הולדת נגמרה והיה לי ממש כיף. אם הגעתם עד לסוף הוולוג, אז תגיבו מזל טוב לבר. אני אשלח לה את הוולוג הזה ואני אגיד לה לקרוא את כל התגובות שלכם. והדבר הטוב של הפעם הוא של שירה יורוביץ. היא הייתה במחנה קיץ והכירה המון בנות חדשות. איזה כיף, אני מקווה שתהני ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביי יוז.